מצב החירום דורש מאיתנו התארגנות בגבולות השכונתיים. כיתת הכוננות חשובה כמובן כדי לוודא שביטחון השכונה מתקיים, אבל חשוב שיהיו צוותי חירום נוספים. לאחר שעברנו על דוחות פיקוד העורף, התייעצנו עם מומחים ומומחיות ממקומות שונים, כולל מפיקוד העורף והעירייה, יצרנו רשימת צוותים קצרה וברורה לפי נושאים. בסך הכל מיפינו 11 צוותים, אפשר להקים את חלקם או כולם. כל צוות כזה יקל על ההתמודדות במקרה חירום, אבל הוא גם יחזק את החוסן האישי והחברתי שלנו. קל יותר להתמודד עם המצב כאשר אנחנו יודעים שאנחנו ערבים זה לזה. כך למשל, אפשר להקים צוות מיפוי כדי לדעת מי במילואים ומי צריך עזרה, האם יש אנשים זקנים בבניין שלי שזקוקים לעזרה מיוחדת? צוות ילדים ונוער, מי צריך שנעסיק אותו? היכן גרה אימא שנשארה לבדה בבית וצריכה שמישהו יעזור לה להחזיק את התינוק לרגע או להביא לה חיתולים? צוות שידע למפות מראש את אנשי הרפואה שגרים בשכונה, רופאים ורופאות, אחים ואחיות, עובדים סוציאליים או פסיכולוגיות שיוכלו לסייע במידת הצורך. כדאי שלכל צוות יהיה אדם אחד או 3 מובילים שיוכלו לגייס עוד אנשי צוות לפי הצורך השכונתי. או לבקש עזרה משכן לרכז משהו ספציפי. ככל שנעבוד ביחד במישור האזרחי, כך נוכל לשמור על החוסן שלנו ברמה האישית והחברתית. המטרה היא להרגיש מוגנים עכשיו, אבל גם עם ראייה לטווח ארוך, לשמור על הביחד והעזרה ההדדית. אף אחד לא נשאר לבד.